אחד מבני המשפחה מרגיש לא טוב? עם נולגון N9 זה פשוט וקל למדוד את החום. הדליקו את מכשיר ה-N9. היכנסו לאפליקציית נולגון ובצעו שיוך מהיר בין המכשירים. בחרו את בדיקת חום גוף מתוך תפריט הבדיקות ועקבו אחר ההנחיות המופיעות על גבי המסך. עם התחלת הבדיקה, כפתור ההפעלה יואר ותוכלו להתחיל בבדיקה. השתמשו במדחום הממוקם תחת הסטטוסקופ. ודאו כי המצח גלוי ויבש. הצמידו את קצה המדחום בין הגבות ולחצו לחיצה קצרה על כפתור ההפעלה. התוצאה תופיע מיד על גבי מסך האפליקציה. לשמירת התוצאה לחצו על אישור. תוצאת הבדיקה נשמרה וכעת מוכנה לשליחה אל הרופא.